שלום. לפניכם אתם רואים מערכת המורכבת משני רכיבים 74-175. כל רכיב כזה מכיל בתוכו 4 דלגלגים מסוג D. צורת החיבור של דלגלג כזאת שכניסה D של דלגלג מחוברת למוצא Q גג של אותו דלגלג. צורת החיבור כזאת מאפשרת לחלק את תדר הכניסה להדק קלוק של אותו דלגלג ב-2. לדוגמה, דלגלג הראשון מקבל את תדר הכניסה שלו להדק 9, רכיב הראשון, הדק 9, כניסה קלוק שלו, מתחברת ל... מחולל אותות המספק גל ריבועי בתדר 100 הרץ. תדר זה ניתן לראות במכשיר משקף תנודות או אוסילוסקופ כאות הראשון בצבע צהוב. אות השני הינו מוצא של דלגלג הראשון, ניתן לראות את זה בצבע כחול, ואות השלישי בצבע סגול הינו יציאה של דלגלג השני. ניתן לראות שזמן מחזור של אות כחול פי שניים גדול מזמן מחזור של אות בצבע צהוב, ומזה ניתן להבין שתדר של אות הכחול הוא חצי מתדר של אות הצהוב, וגם כן תדר של אות הסגול הוא חצי של תדר אות הכחול. ניתן לראות גם ש תדר כניסה מערוץ ראשון הינה מרץ. תדר המתקבל כתוצאת חלוקה לאחר דלגלג הראשון 50 הרץ, ותדר המתקבל במוצא של דלגלג השני הינו 25 הרץ. תודה רבה.